מגה רעידת אדמה עלולה להרוס את כל יפן והאזורים הסמוכים. למה? יפן הפכה לארכיפלג לפני כ-12,000 שנה, בסוף עידן הקרח, ולפני כן היא הייתה חלק מיבשת. כל 12,000 שנה מתרחשים בעולם אסונות ושינויים טקטוניים על פני כדור הארץ, ומשנים את פני כדור הארץ, מציפים יבשות מסוימות ומעלים אחרות. כעת, הציביליזציה שלנו חיה בסופו של מחזור ה-12,000 שנה, מה שאומר שינויים גלובליים קטסטרופליים נמצאים בעיצומם. יפן היא אחת המדינות שנכנסות למרכז של אירועי אקלים. אלכסי לובושין ממכון שמיט לפיזיקה של כדור הארץ חזה את רעידת האדמה בטוהוקו ב-2011, 3 שנים לפני האירוע, על ידי ניתוח רעש סייסמי. הוא העריך כי רעידת אדמה זו הייתה רק רעש מקדימה. רעידת אדמה מקשרת לאסון היפני הגדול. הוא חוזה שבשנים הקרובות התרחש רעידת אדמה בעוצמה 10 באזור יפן. כוח ההרס של רעידת אדמה כזו חזק עד פי 32 מזה שהתרחש בתוהו. הציביליזציה שלנו מעולם לא חוותה מגה רעידת אדמה כזו. סייסמולוגים גרמנים גם צופים רעידת אדמה חדשה ביפן בשנים הקרובות, בעוצמה של 10 ומעלה. הכל מצביע על שוקת ננקאי. חוקרים מאוניברסיטת קובה גם מזהירים מפני מגה רעידת אדמה הממשמשת ובה באזור שוקת ננקאי. הם זיהו שם תנועת לוח טקטוני מואצת. מחקר בינלאומי הראה כי כיפת מעקמה עולה במהירות מפנים הפלנטה. היא חודרת מהמעטפת, מעוותת את קרום כדור הארץ וגורמת לרעידות אדמה. פליטת מעגמה פעילה במהלך שינוי מחזורי תגרום לתנועות טקטוניות חסרות תקדים באזור. ההשלכות ישפיעו על כל המדינות השכנות. מגה רעידת אדמה כזו עלולה לגרום להתפרצויות געש הרסניות ביפן. כבר כעת נרשמת פעילות מאגמתית בלוע הר הגעש של עיר אסו וקיקאי. רעידת אדמה בכל אחד מהערי הגעש תאיים על כדור הארץ כולו, בחורף געשי ובעידן קרח. אפילו אומה מוכנה כל כך לרעידות אדמה לא יכולה לעמוד בכוח הרס שכזה. אנחנו פשוט חייבים להזהיר את תושבי יפן מפני הסכנה הזו, כדי שניתן יהיה ליישב אותם מחדש לאזורים בטוחים יותר מראש, וזה 126 מיליון חיי אדם. המדינה שלהם יכולה להיעלם ממפת העולם בכל רגע. האם מדינה מפותחת כמו יפן מוכנה להתמודד עם האפוקליפסה הקרובה? האם מדינות אחרות יהיו מוכנות לעזור לה בהתיישבות מחדש? בפורמט הצרכני הנוכחי של חברה, העברת תושבי מדינה מסוימת אינה בר ביצוע מסיבות כלכליות, פוליטיות ואחרות. האם רעידת אדמה כזו תהיה בעיה רק של יפן? שום גבולות, שום חומות לא יימנו מהאקלים לתקוף. הוא חסר רחמים, והוא לא לוקח כסף. מול הסכנה הפלנטרית, כל הפוטנציאל המדעי והטכני חייב להתאחד למען עתיד האנושות. רק בפורמט של חברה יוצרית, ניתן להעביר בו זמנית 126 מיליון אנשים בצורה ידידותית. חברה יוצרית היא הדרך היחידה שלנו לצאת. על ידי הפצת המידע הזה, אתה מציל את חייהם של מיליארדי אנשים. עלינו לפעול היום, ממש עכשיו, כדי שלכולנו יהיה מחר.